מה קורה אנשים? כאן איש היוטיוב שלכם, נם חסוי, והיום סרטון חדש מהנלונים, פרק ראשון של בחן את עצמך. אז בואו נתחיל בלי הרבה דיבורים. לכל מדינה יש את המאפיינים הייחודיים שלה, וזה מה שהופך כל אחת למרתקת ומפתיעה. אם טיילתם הרבה בעולם והתעניינתם בארצות בהן ביקרתם, אתם ודאי תוכלו לנחש אילו מדינות מסתתרות מאחורי קוד האימוג'י שבכל אחת מהשאלות הבאות. התמונות שבהן יספקו לכם רמז לכמה מהמאפיינים הבולטים של כל מדינה, אך זה לא קל כמו שזה נשמע. זה בעצם היה ההקדמה, ובואו נתחיל. איזה מדינה מסתתרת מאחורי קוד האימוג'י? זו השאלה הראשונה. יפן, שוויץ, גרמניה או דנמרק? דקה, אני רוצה לעבור. כלומר, הבנתי. שלושת האימוג'ים האלה, איזה מדינה עוברת? יפן, שוקולד, שעון ו-BK, סליחה, חור בהשכלה, אין לי מושג מה זה. שוויץ, גרמניה או דנמרק? שוויץ. אני חושב ששוקולד זה חייב להיות שוויץ. בואו נראה, כן, צדקתי. ידועה במערכת בנקאית יציבה ובטוחה, מייצרת שעונים באיכות גבוהה, מכינים בית השוקולד הטעים והאיכותי ביותר בעולם. אז אני ידעתי בגלל השוקולד, ומעניין לדעת את הדברים האלו. באמת זה משפר את ההשכלה שלי וגם את שלכם. איזו מדינה מסתתרת מאחורי קוד האימוג'י של כדורגל, נקרא לזה מרק ובלרינה? אז ארגנטינה, ברזיל, ספרד או הולנד? וואו, מתחילתי בטוח שזה ארגנטינה, ואז ראיתי את ברזיל, ואז את ספרד. אני אבחר, בגלל הבלרינה אני חושב שספרד, וגם בגלל הכדורגל, כדורגל ספרדי בכל זאת, אבל בגלל המרק הזה אין לי מושג מה זה. אני אלחץ על ספרד, וטעיתי. ארגנטינה, כן, הדבר הראשון שחשבתי זה מה שהיה נכון. מקום מולדתו של הטנגו, כדורגל הוא הספורט הלאומי של המדינה, המשקה, מטה קוראים לזה, או מטה, הוא פופולרי מאוד בה. אז טעיתי, בסדר, בוא נעבור לשאלה השלישית. אז בגד ים, פיל ואננס, קמבודיה, הודו, וייטנאם או תאילנד. כמובן שתאילנד בגלל פילים, בגלל האננסים, וזה אין לי מושג כאילו מה הקשר לתאילנד, זה קשור לכל המדינות לפי דעתי, אבל בוא נראה לפי דעתי תאילנד בלי לחשוב פעמיים, וצדקתי, בטעם של פירות אקזוטיים רבים, פיל הוא אחד הסמלים הידועים של המדינה. תיירות היא אחד מענפי הכלכלה החזקים ביותר שלה. מה הקשר לבגד ים? אין לי מושג. בוא נמשיך. בירות, מכונית וערובות. צרפת, אירלנד, גרמניה או צ'כיה. עוד פעם, בגלל שאני יודע שלגרמניה יש מכוניות שמייצרים מכוניות ברמה מאוד גבוהה, ובירות כמובן. זה אין לי מושג מה זה או למה. צ'כיה אני לא חושב, אירלנד לא וצרפת לא. אני אלך על גרמניה ובוא נראה למה צדקתי. אחת המדינות המפותחות ביותר מבחינת טכנולוגיה וחדשנות. יש בה חברות רבות ומפורסמות ליצור כלי רכב, זה בעצם למה ידעתי, בגלל וולקסווגן, BMW ואאודי, והמשקה האלכוהולי הלאומי שלה הוא בירה. למה ידעתי את זה? לא יודע. עלה לי בראש כמה אנשים שותים בירה בגרמניה. ראיתי את זה באיזו כתבה או משהו, אוקיי? והשאלה החמישית. איזו מדינה מסתתרת מאחורי קוד האימוג'י של מישהו גולש, תפוח וכתר? מרוקו, מצרים, יוון או אוסטרליה? לפי דעתי זה מרוקו בגלל הכתר, אבל לא יודע, לא נראה לי שגולשים שם. מצרים גם יכול להיות. מצד שני יוון זה יותר מזכיר לי פירות, אבל יוון, טוב, התלבטות בין יוון למרוקו. לחץ על יוון ומרוקו. שמה מלא הוא ממלכת מרוקו. הבנתי, זה למה הכתר. ידוע כמדינה שמייצרת כמות גבוהה מאוד של מנדרינות. זה המנדרינה. אוקיי, גלישה הוא ספורט פופולרי מאוד בכל ימות השנה. אז אם הייתי לוחץ מרוקו, זה לא בגלל מה שחשבתי. פשוט הסוג של חשיבה מוטעת, שזה בעצם התשובה הנכונה. אז בואו נעבור לשאלה השישית. חיפושית, המרק הזה שראינו שם למעלה, הלאטה קראו לזה? פיש אנד צ'יפס. אז קנדה, גרמניה, אנגליה או הולנד? פיש אנד צ'יפס אני חושב שזה מאוד פופולרי באנגליה. לא יודע מה הקשר חיפושיות לשם, קנדה והולנד. אני מושג מה הקשר קנדה. קנדה זה מזכיר לי יותר שלג.
הולנד, אין לי מושג מה עובר על הראש של ההולנדים. אני נלחץ על אנגליה כי גרמניה כבר היה. וצדקתי, שותים בה יותר תה מאשר בכל מדינה אחרת בעולם. כל חברי להקת החיפושיות הגיעו ממנה, וואו, לא היה לי מושג. אחד מהמאכלים הפולריים ביותר בו מנת דג מטובן עם צ'יפס. פיש אנד צ'יפס זה דג עם צ'יפס אם לא הבנתם. אז גם עוד פעם צדקתי גג בשביל חשיבה בריאה, לא בגלל משהו אחר. אז בואו נעבור לשאלה השביעית, דלק, כסף וגמלים, קטר, ערב הסעודית, איראן או הודו. אז אני יודע שהרבה כסף יש לקטר, לאיראן לא, וקטר זה מהמדינות האלה של כל העשירים האלה שעל גמלים ויש להם הרבה כסף ויש להם שולטים בדלק, אז אני בטוח ב100% שזה קטר. טעיתי? בערב הסעודית? וואו. אז התבלבלתי כנראה במדינות, כאילו ערב הסעודית הייתי בטוח שזה כמו משהו נטוש כזה, אבל מסתבר שטעיתי. רוב שטחי המדינה בהם מדבריים, אחת המדינות העשירות ביותר בעולם, יצרנית הנפט הגדולה ביותר בעולם, אז טעיתי, פשוט השמות האלה מבלבלים אותי, כל האבו דאבי ודובאי וזה הכל, לא יודע, הכל אצלי זה, כאילו אני חושב שהכל זה כזה, היה אצלי בראש מפולגן. אז ערב הסעודית זה התשובה הנכונה, בסדר, אני טועה בשביל להשכיל, אז לא נורא לטעות חברים. ובוא נעבור לשאלה השמינית, גבינה, שמפניה ואופניים, שוויץ, צרפת, בולגריה או הולנד. צרפת אני חושב שהם טובים עם גבינות אם אני לא טועה, בולגריה לא נראה לי. מצד שני הולנד וצרפת שתיהם מזכירים לי גבינה, אני לחצה על צרפת. וצדקתי, בכל שנה נערך בה המרוץ הגדול בעולם, הטור דה פרנס, איך לא חשבתי על זה? ומשקה השמפניה נקרא על שם חבל שמפן, שם הוא מיוצר, לא ידעתי את זה. מייצרים בה כמיליון טון גבינה, מ-1200 סוגים שונים, וואו. זה לא ידעתי, פשוט גבינה, חשבתי על צרפת, וזה דבר שלא ידעתי, מ-1200 סוגים שונים, טוב לדעת. והשאלה התשיעית, איזו מדינה מסתתרת מאחורי קוד האמוג'י הבא? הר האברסט, סקי, לגלוש כמובן, מוזיקה, ואין לי מושג מה זה הדגל הזה, צרפת, אוסטריה, שוויץ או איטליה. אני חושב איטליה? מצד שני אוסטריה זה גם מדבר לי על סקי, אני חושב שאני אלך על איטליה. וטעיתי, אוסטריה כן, הדבר השני שחשבתי, ידועה בתארי הסקי שבה, יש בה 13 פסגות שגבוהות מהמם. בוא נדלג על זה. יצאו ממנה מלחינים מפורסמים רבים, ביניהם מוצרט ושטראוס, לא ידעתי את זה, חברה באיחוד האירופי. הדגל כנראה היה האיחוד האירופי ולא ידעתי את זה. אוקיי, בוא נעבור לשאלה הבאה. שאלה העשירית, נשאר, יש 12 שאלות, אז בוא נראה. סבא, הסמל הזה אין לי מושג מה זה, ושמש, איראן, ניו זילנד, טוב, או יפן. יפן מדבר בגלל הסבא, אבל אני נכנס על ניו זילנד בגלל הסמל הזה, ויפן ידועה גם בשם ארץ השמש העולה, נכון, איך לא חשבתי על זה. ידעתי את זה, יש בה את תוחלת החיים הגבוהה ביותר בעולם. שני פצצות אטום נחתו על יפן בזמן מלחמת העולם השנייה, אז כנראה שזה הסמל של אטום, הסמל הזה שראינו פה. בואו נעבור לשאלה הבאה, עוד פעם, בגד ים, תה, קפה, סליחה נראה לי, זה קפה, כדורגל ויום הולדת כזאת, ספרד, צ'ילה, מקסיקו או ברזיל. ברזיל מדבר עליי חזק, כדורגל וכל הדברים האלה פה. צ'ילה גם, אני נחצה, וואו, התלבטות בין צ'ילה לברזיל. אני מאמר על ברזיל. כן, כדורגל הוא הספורט הלאומי של המדינה, יצרנית הגדולה ביותר בעולם של קפה, אני מעריץ של קפה חברים. מתקיים בה הקרנבל המפורסם ביותר בעולם, הקרנבל בריו, וידועה בחופי הערבים בשטופי השמש, זה למה בגד ים. בגד הים. אז איזה מדינה מתודרת מאחורי? זו השאלה האחרונה. כוס יין, קטנוע ונעלי עקב. איטליה, גיאורגיה, גרמניה או צרפת. איטליה היה, גרמניה היה, צרפת היה, אז אני נכנס על גיאורגיה. היגיון בריא, אבל כנראה שמה שלחצתי על איטליה זה היה טעות. מייצרים יין במדינה מזה 2800 שנה, ידוע גם בשם ארץ המרגף, נכון, תקשיבו, אני לא יודע מה עבר עליי, אני יודע את הדברים האלה, פשוט לא חשבתי מספיק יצירתי. חברת פיהג'ו האיטלקית המציאה את דגם הווספה, אז מומלץ שתנסה שוב, ייתכן שפשוט לא טיילת מספיק בעולם כדי להכיר את המדינות האלה. אז כן הכרתי את המדינות האלה, אבל באמת לא טיילתי הרבה בעולם, וזה אני מסכים איתם. תודה רבה שצפיתם בסרטון, עד כאן הוא היה, מקווה שאהבתם. נתראה
בפרק השני, אם כמובן הסרטון הזה יצליח. תשאירו לייק ותרשמו כמנוי אם אהבתם, כי זה ממש עוזר לי, אתם לא יודעים עד כמה. ביי.